טוב, אנחנו לעניין הבא אחרי הסיפור המעניין הקודם. אחרי הסירים. מה? אחרי סירי הלילה. אחרי סירי הלילה. אחמד עודה הוא חבר מועצת עיריית עכו מטעם חדש, אתמול התראיין לוויינט ואמר את הדברים הבאים: מאז אירועי 2008, אותם התנגשויות דו צדדיות שהיו אז ביום הכיפורים בין יהודים לערבים בעכו, יש בעיר טיהור אתני, לא פחות, שנעשה לערבים. אנחנו שניים בעניין הזה. אחמד עודה, שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. בוקר טוב, איתנו גם ישראל בן עזרא. ישראל, בוקר טוב גם לך. בוקר טוב. איש עכו, מתמודד למועצה או לראשות העיר? גם וגם. גם וגם. אחמד, נתחיל איתך. מה זאת אומרת טיהור אתני? תשמע, בשכוני המזרח, בשכונים המזרחיים של העיר, התבוררו עד לפני 3-4 שנים משפחות בדיור ציבורי. המשפחות אלו, אחרי המקרים שהיו, אחרי אירועי 2008, הועברו מהשכנים האלה למרכז העיר, ועכשיו תושב אחד שנשאר שם עובר התנחלויות חוזרות נכונות במטרה להעביר אותו גם מהשכנים האלה. לא הבנתי, מה זאת אומרת, לא, רק כדי להבין, אחמד, מה זאת אומרת הועברו משם? מה, מישהו בא, העירייה, האזרחים, מישהו בא והעביר אותם מהמקום? כל מיני, גם העירייה, גם אישי ציבור שבמרכאות עזרו לאנשים האלה לעבור מהשכונים למרכז העיר. ישראל, בעיר מעורבת, אני חושב שצריך כל צו לגור פשוט את העיר הזו. זה העיר של כולם, של יהודים וערבים, ולכן אני לא מבין על מה המהומה הגדולה ולעשות שכונות, גם ביוזמתו של בן עזרא וביוזמת העירייה, לעשות שכונות, איזה 4-5 שכונות בשנים האחרונות שעל טהרת היהודים, רק ליהודים מוכרים. אחמד, תשמע, אני עובר שנייה אחת לישראל, תנסה בינתיים למצוא מקום טיפה יותר שקט, כי אנחנו שומעים שם הרבה רעש מהסביבה. ישראל, אתה היית, נדמה לי, עוזרו של ראש העיר הנוכחי עד היום, נכון? נכון. העירייה מעבירה ביוזמתה ערבים ממקום למקום? אני מקווה שעודה שומע אותי. צריך לדבר דוגרי, מה שעודה לא יודע לעשות. אנחנו בעד דוגרי. עודה, אתה איתי? כן, אחד. אז תקשיב, תתחיל לדבר דוגרי. הרי כל העסק הזה הוא עניין היסטורי. אתם הרי מתנחלים בכל מקום בארץ, ואני אומר בכוונה מתנחלים, באופן מכוון. אני אתן לך דוגמית. בעכו, בבתים מסוימים, ואני אעביר הוכחות למי שצריך הוכחות, רשומים 4 משפחות בדירה אחת, ורק כדי שיהיה פה מספר תושבים ערביים כמה שיותר גדול. 1. 2. עמידר ברוב חוסר רגע, אחריותה. מה זה נותן שרשומים 4 משפחות בדירה אחת? זה יכול לעשות בגלל 2 סיבות. סיבה אחת, כדי שלמגזר הערבי יהיה יותר תושבים, שהאחוז שלהם ילך ויגדל כמו שאכן הוא גדל. לצורך הבחירות, לצורך הצבעה? בא אליי למשרדי והתגאה, אנחנו הגענו כבר במרכז העיר ל-73% מהמגזר הערבי. כלומר, יש פה מלחמה מוחלטת, גלויה כבר, על כיבוש במרכאות ללא כדורים של העיר עכו. והמשפחות האלה שרשומות ולא גרות שם, איפה הן גרות? בכפרים. כלומר, מעבירים את הכתובת... ואנחנו מעבירים את הדברים האלה למי שצריך להעביר, ויש לכך 2 סיבות. סיבה אחת, אם הם אנשים שעושים שכר גבוה, מקבלים שכר גבוה, אז כדאי להם בגלל הנחה במס. ואם זה לא, זה פשוט כדי שיהיה הרבה יותר קולות למגזר הערבי. אבל ישראל, בוא דבר שנייה אחת על מה שאמר אחמד עודה. הוא טוען שהעירייה מעבירה ערבים ממקום למקום. לא נוח להם אז בוא נתייחס למציאות, כי תראה, הם בצדק, ואני לא מאשים את הערבים, ממש לא. הם עושים עבודה מצוינת מבלי שיש להם צבא, מבלי שיש להם משטרה. הם עושים עבודה יוצאת מן הכלל, ושוב, איך אמרתי, במרכאות בלכבוש את עכו, ואולי מעבר לעכו. תבין מה שקורה פה. הרי בסופו של דבר... ישראל, רגע. יש פה שאלה נורא פשוטה שהוא העלה, אני מנסה כבר 3 פעמים לשאול אותה. עיריית עכו מעבירה אנשים? אני עונה לך. מה שקורה פה בעצם זה שהם מביאים אנשים לכאן, אם זה משום שיש להם מצוקה אמיתית או מצוקה מדומה. אני אתן לך דוגמה. למשל, חד-הורית ערבייה מהכפרים עם 6 ילדים,
יש לה עדיפות עצומה על פני תושבת המקום שנולדה במקום והתגרשה או התאלמנה ויש לה רק 2 ילדים. כלומר, אין סיכוי שהיא תוכל לעמוד בקריטריונים חסרי האחריות של משרד השיכון והמידר. ואז המידר, מאחר והוא מפרסם בערבית בכפרים וגם בעיתונות, בואו תקבלו דירות חינם, או אם אין דירות חינם, תקבלו סיוע בשכר דירה. הדבר הזה הוא מטורף. אבל הוא שואל אותך, אבל רגע, רגע, תן אבל אתה לא עונה לשאלה. ישראל, אנחנו כבר 5-6 דקות לדבר, אנחנו עוד לא הגענו לפואנטה. שתבין איפה זה מתחיל. רגע, תקשיב. אנחנו מנסים להבין איפה זה נגמר. רגע, קודם כל תבינו איך הדבר הזה... רגע, אחמד, תרשה לי רגע אחד. אחמד, אני דקה חוזר אליך. אחמד, אתה דיברת, לא הפרעתי לך. תקשיב, למרות שקשה לך. ישראל, אבל ישראל, אתה מדבר בינתיים הרבה יותר זמן מאחמד, גש לעניין. חבר'ה, תסלחו לי רגע, לא, אתם צריכים להבין, לא לשאול, אני לא בחקירה, אני אענה לכל שאלה, אבל כמו שלא הפרעתי, אני מבקש שלא יפריעו. אבל אין לנו שעה ארוכה, אז גש לעניין. אם אתה לא רוצה לשמוע אותי, אני יכול להבין אותך, אני מבקש תקשיב. אחמד, רגע, אנחנו נאפשר לך כמובן בסופו של דבר, כן. אני מבקש שקט כדי שאפשר יהיה גם להתבטא. אנחנו עושים פה שקט. אנחנו גם משלבים ידיים. הם יוצרים מתח והם יוצרים בעיה קודם כל לערבים הוותיקים. את זה הבנו, ולכן מה אתם עושים נגד זה? תראה, א', צריך להפסיק הבאתם משום שהם מורידים את העיר בכל המישורים. בכלל לא להביא לפה אנשים קשי יום. משום שעכו היא סוציו-אקונומית 4, זה פוגע בכוח הקנייה. ישראל, אנחנו ננסה פעם חמישית ואחרונה. אומר אחמד עודה, עיריית עכו מעבירה ערבים שלא נוח לה שישבו פה לשם. יש דבר כזה או אין דבר כזה? אני אגיד בנימוס שהוא פשוט לא אומר אמת. כי מה, אין דבר כזה? עיריית עכו לא מביאה אותם, עיריית עכו לא מוציאה אותם. מי שמביא אותם זה עמידר, ואני הייתי אחראי לטיפול במשפחות האלה, אותן משפחות שהובאו ובטיפשות ובחוסר אחריות הושמו בשיכוני המזרח, שזה כבר הפך להיות לגטו היחידי היהודי, ושם הם יצרו מאומות ופרובוקציות והעלבות של אנשים דתיים. אחמד עודה, אני חוזר אליך, אתה איתנו? כן. אני חושב שאם תיקח את השכונות בעכו, וקצת אני מכיר את העניין הזה, ותסתכל על המצב היום לעומת המצב לפני 20-30 שנה, ערבים נמצאים היום בהרבה יותר שכונות מאשר ממה שהם היו בעבר. שכונות שהם נכנסו אליהם וגרמו, לא בכוח, אבל מתוך הכניסה שלהם ליהודים לעזוב אותם ולפנות אותם. יש שכונות כאלה, נכון? תשמע, אני רוצה להגיד לך, ישראל, אני מבין אותו. קודם כל, הוא אישית עשה הרבה למען הטיהור האתני שאני מדבר עליו. וזה שהוא עכשיו מצלם דברים, זה זכותו שיעשה אין בן אדם מועמד לראש העיר בעיר כמו עכו, העיר מעורבת, מתנגד להקמת בית ספר. תשמע, יהודי מתנגד להקמת בית ספר, זה לא משהו בשמיים, בית ספר במרכז העיר לערבים. אבל אחמד, עכשיו אתה בורח לי מהנושא, אני שואל אותך... אז אני אגיד לך, הערבים, קודם כל זה תושבי המדינה, תושבי העיר. אני לא יכול שתפריעי לי. אני מבקש תצאי. ישראל, אתה בקבלת קהל שם? כן, אחמד. אתה שומע אותי? האנשים האלה שאתם מדברים עליהם, ערבים, כאילו הם באו מסעודיה, הם תושבי העיר עכו. ועם הזמן התפתחו, יש זוגות צעירים, יש אנשים שמתחתנים, גודלים, וזכותם למצוא מקום מגורים בעיר שלהם. זכותם של היהודים, זכותם של הערבים. אני שואל אותך, אבל שאלה, האם זה נכון שאם אתה משווה את המצב היום למצב לפני 30 שנה, ערבים נמצאים היום בהרבה יותר אזורים ממה שהם היו בעבר? אתה רוצה לשמוע? גם וגם, לשאול ולשמוע. אין אפשרות בעיר העתיקה מכל הבחינות להתפתח ולהקים חדשות ולהתגורר בעיר העתיקה. לכן הם מחפשים מקומות בשיכונים הקרובים. איפה ילכו? לכפרים? למה הם צריכים ללכת לכפרים? הם צריכים להתגורר בעיר עכו, ולכן הם קונים בשיכונים. אבל רגע, אחמד, אבל אתה חייבים להתייחס לשאלה. רגע, ישראל, אתה דיברת 5 דקות רצוף, אתה תקבל עוד פעם תגובה, אבל אני מבקש לשאול שאלה. ישראל, חכה בסבלנות. אחמד, תראה, אומר פה ישראל דבר נכון. אני יכול לשאול אותך את השאלה בבקשה? אחמד, תודה. תראה,
עכו היא לא סביון, זאת עיר שגם ככה הממוצע הסוציו-אקונומי נמוך מאוד. העובדה שאתם קולטים מהכפרים גורמים שהם גם ככה נמצאים במצב סוציו-אקונומי נמוך ודורשים סיוע, יכול להיות שיש טעם לדבר להגיד, רבותיי, אנחנו לא צריכים לקלוט את החלשים של האחרים, יש לנו מספיק חלשים משלנו. אתה מבין את זה, את הבעיה של עכו? אני מבין. קודם כל, מצב סוציו-אקונומי זה לא רק של ערבים, זה גם של יהודים. גם היהודים במצב... ברור, נכון, אז גם לא להביא... כן, אוקיי. זה לא סטיגמה של הערבים. שנית, לא אנחנו, אין לנו כאן עמותות או מוסדות שאנחנו קולטים את הערבים. מי שקולט את הערבים מהכפרים, ואני אומר שזה בסדר. זה המדינה. זה מנהל מקרקעי ישראל, זה העירייה, זה משרד הרווחה. אז מה אתם רוצים? אתם רוצים בעצם באמירות שאתם אומרים, שגם החוקים שאתם חוקקתם הם לא נכונים, כי נהנים מהם ערבים. זה לא יכול להיות. או שיש חוק, אז כולם נהנים ממנו. ואנשים נוספים שהם במצב של גרושות או אחרים, ובאים לעיר ומתגוררים, זה לא אני שקורא להם תבואו. זה הם באים, כי יש חוקים במדינה הזו, והם באים לפי החוק. אז האשמה כאילו יש משהו מאוזן. יש אפשרות שאני אגיב? בבקשה, משפט אחרון שלך. דיברת יותר מאשר אחמד, אבל כן, משפט אחרון שלך. משפט האחרון שלי? ישראל, אתה רוצה... תסלח לי חבר, אני מקשיב לכם כל הזמן, גם בהתחלה, גם עכשיו. אני רוצה שתבין, האיש הזה, אחמד, הנה אני אומר לו כמו שאני אומר לו בפניו, מוליך שולל. זה נכון שאכן מי שמשתף פעולה במרכאות זה משרד השיכון והמידר, שמביא לפה אוכלוסיות בעייתיות ביותר, כי אתם צריכים להבין שהקריטריונים הם שככל שהמשפחה יותר בעייתית, הם יותר זכאית. אז א', לעניי עירך אין מקום. אני אומר בכלל שלא צריך להביא אוכלוסיות חלשות בכלל לעכו, כי במילא בסוציו-אקונומי פה, כשאתה נמצא במרכז העיר, זה מקום שומם, כי אין כוח קנייה פעם אחת. פעם שנייה, כששמים רגע, אני רוצה להגיד את המשפט שלי בלי הפרעה. תקשיבו. ממש לסיים את המשפט. אני לא אמרתי מילה כשדיברת, אחמד. תקשיב. חברים, נגמר לנו הזמן, נראה לי ש... תנסו לפתור את העניינים האלה. אבל אתה עזרת לעמותות יהודיות והבאת אוכלוסייה יהודיה חלשה. אתה מבלבל את המוח, מטעה, כי איך אתם אומרים בערבית? על המילים אין מכס, ומחר ועל המילים אין מכס... אז מכיוון שלמילים אצלנו יש מיסים ויש מכס ויש פרסומות, אז נסיים כאן. ישראל בן עזרא, אחמד עודה, עכו, תודה רבה לשניכם. שלום שלום.